הצד האימפולסיבי שלי גלוי לעין. בכל חלקי חיי נגיד. כאשר אנו עושים כמה דברים, אנחנו רוצים להיות בכל מקום בבת אחת ואנחנו בשום מקום כאשר אתה מגיב באלימות או ברגע שאנחנו אומרים משהו, אתה בהכרח לכעוס האדם מאחורי ומתרברב. מההתחלה, הצד האנושי היה נוכח, מפותח היטב. אני חושב מה אפשר לנו ליצור את עצמנו, להתפתח כל שנה. בקטגוריית הבנים, עלייתה של חטיבה, יהיו לנו גם בנות שיתפתחו ברמה הגבוהה ביותר בשנה הבאה. הדבר הקשה ביותר לניהול כאשר עמותה צומחת כמו זו הוא התקשורת הפנימית שלנו. יש לנו משרד מורחב של תריסר מתנדבים פעילים מאוד, אז אנחנו מנסים לדון היטב. אנחנו מבינים שאנחנו לא בהכרח מסכימים כל הזמן, אז ניסינו למצוא פתרונות שונים כמו נוירופידבק, כך שכולם יוכלו להרים. קרא את החלק האישי שלה אפשו לייעל את הניהול הקולקטיבי בטווח הארוך מה. זה חשש מסוים, מתח מסוים. בפגישה הראשונה אני מתקשה להיות מרוכזת רק באחד. לבסוף, היה לי קשה להיות מרוכז בדבר אחד. רק לראות טלוויזיה. אין כל מפגש, אני נרדם. בכל מפגש, אני יותר המדינה או כך יש לך מוח נח. נדיר למדי. למעשה, אתה תמיד מבקש, אתה תמיד מוטרד, אתה תמיד חושב על הרבה דברים. וזה נכון שאתה יוצא משם, באמת יש לך תודעה צלולה, תודעה צלולה. וזה נחמד בעצם. בצד הספורטיבי, נטיתי להתעצבן, לכעוס. אם החלטת שופטים הייתה גרועה, היא גרמה לי להתנתק לחלוטין. כששחררתי את השידוך שלי אחרי מפגשי הנוירופידבק האלה, הבנתי שאני כבר לא יכול לשאול את עצמי. הייתי מסוגל יותר להנות מדברים, אני יכול יותר לצפות ולהתייחס לאלמנטים מסוימים של החיים, בין המשפחתיים, ספורטיביים, מקצועיים. נוירופידבק הוא גם ניהול של רגשות על ידי העיכוב. בשביל מה? כי כשיש לך חדשות רעות ומתרבים, ובכן, אתה כבר לא יכול לקחת צעד אחורה כדי לייצב בסופו של דבר את הרגשות האלה שיכולים היו להשפיע עליך מצד שני. ולכן, זה משהו שהוא די מניע. זה מניע כי אנחנו יודעים שנסתדר טוב יותר, שנבין דברים טוב יותר. המאזן אחראי, אחרי תריסר מפגשים. מה שהכי הדהים אותי היה מצב העייפות. הייתי צרכן קפה ענק. זהו, היו לי 10-15 ביום ללא בעיה אחרי 3-4 מפגשים. אחת ההשפעות שהיו לו, אגב, היה לי פחות חשק לקפה, עבר הרבה זמן. מעולם לא הרגשתי, אני לא אגיד בכושר אבל לא במצב הזה של עייפות קבועה. אתה מרגיש שהמוח שלך הרבה יותר טוב בזמנים אחרים כי יש לך רגעים שבהם אתה נרגע. הפסקתי לשחק סקווש בשנה שעברה כי אנחנו מתאמנים בערב, בזמן שהאדרנלין, הטמפרטורה בצבע בשער הולכים לישון בשתיים בלילה, ולמרות זאת, אני מצליחה להתעורר בלילה שאני יכולה להתאמן, אותו דבר, לחזור הביתה ב-11 בבוקר, ללכת לישון ישירות ולישון בלי בעיה. באופן כללי, כשאתה עושה מאמץ, אני חושב שזה בהכרח מורגש אחר כך עם אחרים. מבחינתי, יש הרבה יותר חילופים וזה גם הרבה יותר בונה, נכון? ברמה המשפחתית, ברמה האסוציאטיבית, ברמה המקצועית, אז זה מאפשר דיון הרבה יותר פתוח וחיים. שמתי לב לאבולוציה גדולה של הרבה מועמדים שקראו תיגר על נוירופידבק והרגשתי שזה יותר שלה היו ככל האפשר. אני מרגישה שכולנו. אנחנו מקדישים קצת יותר תשומת לב לאחרים, וזה בניהול יומיומי, בניהול אסוציאטיבי, זה טוב יותר לכולם.